רוצה לבדוק אחר כך אם אכן הייתה תקיפה, דחיפה על שכטר, אבל הפועל תל אביב ממשיכה את ההתקפה שלה. קנדה ינסה להגיע, הכדור נבלם, בונדר הולך אל קנדה, קנדה כובש את השער השני שלו, העונה והשלישי בסך הכל. הפעם הוא מתייצב יפה, מגיע טוב מאוד עם הראש, ומכניע את גורש, 3-2. כן, הסיפור אלי גוטמן, הסיפור הוא קנדה. קנדה שיודע לעשות את העבודה הזו בצד ימין, מנצל את המהירות, יש לו גם הקפאת כדור מצוינת. הוא שם את הכדור נכון בדיוק במקום של ויקטור מארי, שבניגוד לרוצ'י נענה כל הזמן ומחליף מקום, כששכטר בא לאחור הוא נמצא קדימה, רוצה בדיוק את החלל בין שני...